כל הזמן נסיעות, הם נוסעים מבנגזי לטריפולי, מטריפולי לאיטליה, מאיטליה לברגן בלזן. אז בניתי איזה סוג של מכונה, שלקחתי את הרעיון ממכונת צילום, זה סוג של סקאנר, שזה אש מכניקה מעל הבמה, עם פנסים שנוסעים כל הזמן לאורך הפודיום. הייתי מתעורר בבעתה באמצע הלילה, היו צעקות השכנות שלה, היטלר, שרפת את הילדים. גרתי בשכונת שפיר, היו שם סצנות מטורפות של כאב ושואה. וההורים שלי, מהצד של האבא, הם סלוניקאים. הם היו באושוויץ, זוג מטורפים, פחד אלוהים. הייתי הולך אליהם, חוזר שייקינג. הוא היה יושב כמו מטורף עם עיניים כאלה. בסלון, פחד אלוהים. הם קנו כרטיס לאושוויץ, שיקרו אותם שהם נוסעים להתנחלות חדשה, ליישוב חדש, באמת.